בואו נראה מה חרדיות יודעות על טלוויזיה של חילונים. אוקיי. לא בקיאה. למה לא תשאלי אותי מהעולם שלי? אין לי טלוויזיה בבית, אין לי אינטרנט בבית. הילדים שלי כולם עם פלאפונים כשרים. אודי, תראה לה את הפלאפון הכשר. וואו. אין הודעות, זה רק שיחות טלפון. בואי נאחותי, אני בקיאה בסדרות של גרובייס. משחקי הכס? אין לי שמץ. אני אומרת לך שלא ראיתי את הסדרה. Winter is מה? Winter is... מאמי, אני לא יודעת אנגלית. פולו. אוקיי. בארץ, בחו"ל? נראה לך שיש בארץ כזה. לא. פליסי משהו? חליסי. בואנה, שולטת. היא רואים שהיא פאה, שהיא מוצמדת. לא, לא כל כך טוב עשות. פאה לא, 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 לא מספיק איכותית. נראית קצת קש. היא צריכה ללכת ליפי קאמינר דחוף. חברים ראית? מה עם נאור? אנחנו משהו ישראלי. פרנדס שמעתי. את יודעת לספר על מה הסדרה? על כמה חברים שחיים ביחד. לא יודעת. פרנדס, ברור. לא, לא שמעתי. How you doing? ג'וי, צ'נדלר, רוס, פיבי, רייצ'ל, מוניקה. מלא. אודי, אני יוצאת מטומטמת, אני לא מכירה שום דבר. חברים, סדרה. מלך האריות? בהחלט, ראיתי אותו בלופים. בונה, אני גדלתי מזה, מופסטה. אין, אי אפשר, זה מיתולוגי, זה ברמה שאפילו אמא שלי לא הצליחה להסתיר. רואים בסתר גם, מקסימום. מעבירים דיסקים או מעבירים איזה מאחד לשני? חזיר יבלות צעיר! אקונה? בטטה. מטטה. מטטה, טוב, סורי. זהו, בואו כבר? טוב, בסדר, עברתי את זה בהצלחה. אני מקווה שבנות ברק את תראי. אז זה אני, שברור. אני אגיד לך בדיסק.